אוי, קוטי! כל הזמן זזה, כל התמונות שלכם, הראש למטה. למחוק הכל. בננה. לא אכל בננה היום? כן. אכל בננה היום? כן, לא אכל? כן, לא. לא, כן אכל? Uy. Ay, ¿Qué estás haciendo? ¿Estás pelando banana? ¿Eh? Pero levantado del piso. Gracias. מה זה? למה על הרצפה? איפה שמים את הקליפות? רגע, שימי את הבננה על השולחן. שימי את הבננה על השולחן. בעדינות. ושימי את הקליפות במקום, שצריך לשים את הקליפות. איפה שמים את הקליפות? לא, לא אצלי. איפה שמים את הקליפות? את הכל. יש שתיים בכלל. יש פה עוד אחד. יופי. נכון. כל הכבוד. זה צריך לעזור לשבת לאכול בננה בתוך הקליפה. Muy bien. שבי, תעשי חיוכי, ובלי לזוז. טוב? חכי עד שנגיד לך.